Ganon, Ganon. אני באיסלנד, 13 ליולי בארנסטראט, מפרץ סוודן רואים במרחק את המפל שנשפך לאוקיינוס האטלנטי. זאת מרינה די מורכבת. באזור מלא ציפורים. הכל נוף שחור ירוק געשי. אבל הראות הדפוקה לא מאפשרת לראות למרחוק. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Now we are starting circle here in the southeastern part of Breiðafjörð Bay, and this circle is going to take us about 2 hours or so. But before we go any further, I want to introduce to you our safety equipment. We have lifeboats on each side of the bridge. איסלנד בתוך פיורד, מזג אוויר די קריר, הפרפן, אבל צבע פיורד, צבע הכסף, ממש כסוף. יש פה ענן ששוכב בגובה של אולי 50 מטר מעל השדה, תופעה שעוד לא ראיתי בחיים שלי. איסלנד, 13 ליולי. הפיורד היה פורדור בכיוון לאוסוויק בעוד שעה וחצי, שם אני רואה את הלוויתנים, אני מקווה. יש באמצע פיורד, המקום היחיד בעולם שראיתי שבנו באמצע פיורד שדה תעופה. ב-14 ליולי 2019, הוסביק, יוצאים לשייט לצפות בלוויתנים, אומרים שיהיו כאלה. זה בקצה הפיורד פה. הקבוצה נמצאת מפוזרת על האונייה וכולם נפגשים בסרבלים מאיפה בזה. They can weigh up to 350 kilograms when they're fully grown. The white beak dolphins. Actually, oh, 2 or 3 o'clock also here on the right hand side. Iceland, 14 ליולי. אנחנו נמצאים בקניון אסברגי, קניון הפרסה. תופעה גיאולוגית מיוחדת במינה, יש פה קירות של 50 מטר גובה. שנוצרו כתוצאה מסדרת התפרצויות געשיות ששחקו את הסלע לפני אלפי שנים. פה בקצה, או בעיכול של הפרסה, איך שזה מעמיק עם הגובה היחסי ליעד זה